יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, מזל טוב רוס. יש קדש ויש קדש שמיד רבה. אמן. כך נראתה הלווייתה של סמלת שנייה רוז לובין זיכרונה לברכה, השם יקום דמה. רוז, she will remain a part of Israel, should be carried on in everyone's heart. She was something special. אלפים אלפים מכל קצוות הארץ, בהם רבים שלא הכירו אותה, ליוו אותה למנוחות בסוף השבוע האחרון. בכיתי המון, לא הכרתי אותה, לא. הכרת טוב על זה שהיא שומרת עליי, והגשתי שאני חייב להגיע לפה. הוא סרטון שלה שרץ מיום שישי שעבר. שבוע שלום, everyone. Our special חיילת, Rose. You got any message for the family? No, just that I love everyone. Thank you for the support. Yeah, yeah. מרגישה איזשהו קשר אישי ושכולנו צריכים להגיד לה תודה. יוצאים מהבית מדרש להיות עם עם ישראל, להיות עם ההקרבה של הגיבורה, שהחברה יחלחו מה זאת אומרת מסירות נפש, מה זאת ענווה, מה זה נחישות. רוז חיילת בודדה, עלתה ארצה לפני שנתיים והתגייסה למגב. אנחנו מדברים על ילדה שהיא בכל רמה חבריה ציונית, מדהימה, לוחמת. היא הייתה ציונית פנאטית. הטקס סיום טירונות שלה במגב, ראינו אותה עומדת בתקווה ובוכה. החלום שלה היה להגן לא רק על מדינת ישראל, על ירושלים. או כל פעם שחזרה הביתה וסיפרה על מגב, היא פשוט בכתה מהתרגשות שהגשימה את החלום שלה על הגנת המדינה וירושלים. בשבת השבעה באוקטובר היא הייתה בקיבוץ סעד בו התגוררה. בגבורה, נחישות וקור רוח היא רצה להגן על התושבים יחד עם כיתת הכוננות. מסתבר שהיא מהר מאוד חברה לכיתת הכוננות. שעות היא הייתה שם, קיבלה משימות וביצעה אותם בגבורה. ביום שני, למרבה הצער, מחבל מתואב בן 16 בלבד, רצח אותה בדקירות סכין. היא שמרה במשטרת שלם שבעיר העתיקה, והגיע מחבל, והיא נלחמה בו. ובזכות זה שהיא נלחמה בו, לא קרה יותר ממה שקרה. כך נראים גיבורי המלחמה, בתקווה שאלו יהיו הקורבנות האחרונים. ואנחנו יודעים שיש לנו עבודה לבצע, ורוז הייתה רוצה שנבצע את העבודה שלנו לצד הטוב ביותר. הפלוגה שלנו היא הפלוגה שלה, והיא שומרת עלינו עכשיו מלמעלה.